עבר לירדן, אנחנו רואים את הבשר טבח, רואים את הרכסים שמקודם לא יכלנו לראות, כמו את רכס, אנחנו רואים את הרכס הגידונים, את המגדל של מצפה שלושת הימים, ואת הרכס של הבשר טבח. ביום יותר יפה היינו יכולים גם לראות את הרכסים קצת מאחור של בעל חצורת. בעל חצור אנחנו רואים בעצם את הרכס אולי, אבל גם רכסים יותר רחוקים. מתחתנו למרגלותינו חיר בית ירזה. יש שם למעשה, היא מחולקת לשני אזורים שונים. אזור אחד הוא האזור היותר עתיק, והוא מתייחס לתקופת הברזל. האזור השני הוא התקופה הביזנטית, ולאחר מכן הרומית המאוחרת, סליחה, הביזנטית, לאחר מכן עד תקופת המוסלמית, שאנחנו למעשה חלק מתיישבי כבר היום. החורבה הזאת משמרת, תכף נדבר על החורבה. עוד, אז יש לנו פה את פתחת נחל בזק, נחל מליך, מגן מליך, אתם רואים שם הקטע הקניוני, בורג'ל מליך נמצא מעל הכביש ולמעלה, ורואים את זה יפה, רואים את החלק הבולט שם. הרעות היום היא אמנם בסדר, אבל לא נקייה. מהצד השני אגב, איפה שאנחנו רואים שם את המשואה, כמו משואה, נכון? משהו מסנבר שם מהשמש, הר גדור, יכול להיות שבגלל זה מולנו אנחנו נקראים הר גדיר. הר גדור היו מסיעים מסורות, אחד מתחנה של המסורות שהיו רוצים להודיע על ראש חודש. הבשר טבח כאן הייתה כמובן גם היא אחת התחנות, היו גם תחנות ביניים. המקום כזה למשל יכל בהחלט לשמש כמקום ביניים כזה. אז טוב, בואו נתחיל באמת הסקר של אדם זרטל. אדם זרטל, זכרו לברכה, שהלך לעולמו השנה. בשנת 78 הוא מתחיל כאן סקר. לפני הסקר שלו מתבצעים כאן שני סקרים ארכיאולוגיים, נקרא להם קטנים. אחד זה של מקליסטר, המשלחת של מקליסטר, ולאחר מכן סקר החירום בספר אתרים בצורה די חפוזה. אדם זרטל מתחיל כאן מפעל חיים, ב-1978 מתחיל הסקר שלו על כל אזור הר המנשה. היום הוא מכיל 5 כרכים שכבר הודפסו ועוד השישי בהכנה. בערך 1,540 אתרים שנזכרו, קרוב ל-450 מהם הם מתקופת הברזל, תקופת ההתנחלות. אדם זרטל מגיע, קודם כל הוא חושף כמה אתרים ייחודיים, אנחנו נזכיר חלק מהם, המזבח בגלגל, המזבח בהר עיבל, אל אחוואת, אותה עיר עם תרבות חיצונית, אותה הוא מזהה כחרושת גויים של סיסרא, את אתרי הגלגלים, 6 במספר, וכן הלאה והלאה, ועוד תגליות שונות שנוגעים באמת להבנה על מה ההיסטוריה שמלווה את האזור הזה. ולמעשה אדם זרטל מוצא את התנ"ך. ניתן להקדמה קצרה, התנ״ך הוא לא ספר היסטוריה, ההיסטוריה מסופרת בו אגב, בדרך אגב מסופרת גם ההיסטוריה, ולכן הוא לא נצמד להיסטוריה כאילו ככה היה ואחר כך ככה ואחר כך ככה, אלא אגב הסיפורים אנחנו גם לומדים על ההיסטוריה. ולכן כשאנחנו קוראים את ספר יהושע, הספר יהושע מדבר על הכיבוש בכללותו, ולאחר מכן הוא מחלק את אנחנו קוראים על חלוקת השבטים, חלוקת הנחלות. אם מדקדקים בספר יהושע רואים שבאמת לא כל הנחלות נוחלו, לא כל השבטים נחלו את נחלתיהם. חלק יושבים ביחד, חלק נמצאים עדיין בער, ומופיעים המון הביטויים של ולא הורישו ולא הועילו והיא למס וכולו וכולו. ולכן אנחנו יודעים באמת שכיבושי יהושע שמוזכרים ככיבושי בזק הם יותר יתד, זאת אומרת לקבוע יתד באזור, שליטה אזורית, ניצחנו את המלכים, זאת אומרת שהם לא יכולים יותר לגרש אותנו מכאן, אבל שליטה מלאה עדיין לא הושגה,
כבר התורה אומרת לנו לפני זה, כי מעט מעט אגרשנו או רישנו, זאת אומרת, בגלל פן תרבה עליך חיית השדה. גם הקדוש ברוך הוא יודע שלא מגיעים לכאן, לוקח זמן עד שאנחנו מתפתחים לכדי עם ואוכלוסייה גדולה, ולכן ההתנחלות נעשית בשלבים. ספר שופטים כבר מפרט לנו יותר את המלחמות, וכבר אנחנו יודעים כאן על שיעבודים לממלכות אחרות ולממלכות שונות, וככה עד תקופת המלוכה, כאשר כבר בתקופת שאול המלך מתחיל הקרב כאן הראשון באנשי יבש גלעד, שנמצא במפתח של הוואדי שאנחנו רואים מצד מעבר הירדן, שעולה לכיוון ואדי יבס, עולה לכיוון יבש גלעד. איך? כן, ואדי יבס, יבס, איך שתקרא לו, ויבס זה פשוט יבש. הוואדי היבש, אז ואדי יבס. אנשי יבש גלעד, שהם למעשה משבט המנשה, אבל אמותיהם היא משבט בנימין, מי שזוכר את פילגש בגבעה, איזה עיר לא שלחה את תושביה להילחם יחד עם ישראל. אנשי יבש גלעד, מה עושים הישראלים? למעשה הורגים את כל הסחרים, משאירים את הנקבות הלא נשואות, והן הופכות מתחתנות עם שארית שבט בנימין, בנוסף לאלה שכמובן ממשיכים במחולות בקרמים ליד שילה. ועל כן הקשר, קשר אדם בין אנשי מנשה שיושבים ביבש גלעד לאנשי בנימין שיושבים בבנימין, ולכן הבקשת עזרה ממלך שבא מבנימין משאול המלך. אז שבט חצי המנשה יושב שם, שבט חצי המנשה יושב כאן, אבל אמרנו שבט שופטים מספר לנו את התהליך ההתנחלות היותר ארוך והיותר מפורט, למרות ששוב פעם ההיסטוריה מסופרת אגב ולא כעיקר הסיפור. כן, מה אנחנו לומדים למעשה מתקופת ההתנחלות? עם ישראל חוצה את הירדן, קרב ראשון נערך באזור האי ויריחו, אבל כבר מיד לאחר מכן להיכן הם הולכים לקיים את הציווי של הר ברכה והכללה? לאזור השומרון, לאזור שכם. זאת אומרת שיש לנו כאן את ההתפשטות של בני ישראל כיוון צפונה. כשאנחנו קוראים את שבט, את ספר יהושע ואת ספר שופטים, אנחנו רואים שני מאמצים עיקריים של עם ישראל בהתנחלות. האחד, הדרומי, אזור יהודה, שמעון אוכל יחדיו. שמה מצליחים, מורישים, יש ערים שמוקמות. השניים להם הם כאן אזור בני יוסף, כן, בני יוסף, אפרים ומנשה, שעולים ונוחלים את ההר, ואפילו מגיעים כבר ליהושע ואומרים לו שהשטח קטן להם, והוא אומר להם, לכו היער וביערתו, וכך אנחנו לומדים שהאזור שלהם הוא גם מיוער וסבוך. ובאמת בתקופה היא לא היה מיושב, ולכן הם מיישבים אותו לראשונה. שבטים, מה עושים שאר השבטים? אנחנו רואים שנשארו, כבר בספר יהושע מספר לנו שנשארו שבעה שבטים שלא נחלו, עושים גורל אחרי שהם עושים סקר בארץ, הם עדיין לא נוחלים, שימו לב, הם רק עושים סקר. הם בודקים את נחלותיהם וחוזרים, ועל פי גורל, ממשיכים ומחלקים את שאר הנחלות, אבל הם כנראה עדיין מתגוררים יחד עם השבטים שנחלו כאן. אנחנו יכולים גם לראות את זה אם נסתכל בספר דברי הימים ונראה נחלות משפחות, אנחנו נראה שמשפחות משותפות למספר שבטים, זאת אומרת שני שבטים או יותר שבטים משפחות. אנחנו נתעכב כרגע על מנשה, מנשה ואשר, בריאה או שמות אחרים שאנחנו רואים במשפחות, משפחת מנשה, אנחנו רואים אותם מופיעים גם במשפחות אשר, כך שיש איזושהי קרבה בין אשר לבין מנשה. אנחנו גם רואים בחלוקת השבט, החלוקת הנחלה של מנשה באזור המערבי מעבר לירדן, אנחנו רואים שיש שני שבטים שכתוב שיש להם ערים משותפות, זאת אומרת ערים לישכר וערים לאשר. קצת באמת מוסבר, קצת האמת היא לא מובן, כי מלא יששכר באמת גובלת עם אשר בצורה מאוד ברורה ברכס שטיילנו בו לפני שבועיים או שלוש, הרכס שנמצא מעל דותן הצפוני לעמק דותן, אנחנו רואים ממש מעל עמק ישראל, עמק ישראל למטה שייכת לישכר, הרכס שייך למנשה, אבל יש למנשה ערים בתוכו כמו העיר יבל עם, חיר בית בלמה, אבל מה הקשר של שבט מאשר, שאומנם נמצא ואיזשהו נוגע בשבט של מנשה באזור הצפון-מערבי, אבל ערים משותפות?
כנראה שעוד בראשית דרכם מנשה יושב בתוך, אשר יושב בתוך מנשה. ולכן יש באמת מהמפרשים שכאשר מפורט הגבול בישוע י"ז על הגבול של בני יוסף בין אפרים ובין מנשה, כתוב ויצא הגבול מאשר המחמתת וילך ימה. מה זה מאשר המחמתת? הרי ידוע שהמקרא מקצר במילותיו, ואם הוא רוצה להגיד מהמחמתת אז ויצא הגבול המחמתת בלי אפילו מה, כמו שאנחנו אומרים ויצא הגבול ינוחה, לא מי ינוחה אלא ינוחה, נכון? ויצא הגבול המחמתת, או אתה רוצה להגיד ספציפי אז מהמחמתת. מה הכוונה מאשר המחמתת? ולכן אומרים מאשר, הכוונה מאזור או מעיר שקוראים לה אשר, או מאזור שקוראים לו אשר. ואם כן אנחנו שמים ומבינים שאשר יושב ונוחל בינתיים בתחילת דרכו ביחד עם מנשה. ועל כן, תכף אנחנו נחזור לזה ונראה איפה אנחנו רואים את זה כאן באזור. אבל מה שנחבר לזה את הסקר של אדם זרטל, אדם זרטל מגלה כאן בתקופת, קודם כל, שני דברים עיקריים. אחד אנחנו נתעכב פחות והוא ראוי למחקר בפני עצמו, וזה העובדה שיש כאן באזור הזה רצף יישובית, סליחה, התרחבות יישובית, או נקרא לזה פריחה יישובית מהתקופה שנקראת הברונזה התיכונה ב', אזור תקופת האבות. אנחנו רואים שיש כאן המון המון יישובים שמוקמים באותה תקופה, וההסבר לזה שאני יכול לומר לפחות מהמקרא הוא תקופת הנדודים בתקופת האבות. זאת אומרת, כנראה לא רק אברהם אבינו נדד, אלא העמים הנודדים או המשפחות הנודדות, או השבטים הנודדים, מאזור מסופוטומיה לכיוון אזור מצרים, הוא ככל הנראה באמת דבר אז מפותח, ולכן מוקמים כאן הרבה ערים. לאחר מכן יש לנו תקופת יובש של כערך 300 שנה, שיש ירידה ענקית ביישובות, אבל יש עלייה ופריחה באתרי הבתי הקברות. לא ניכנס לזה כרגע, אבל אם ננסה את זה בתיאור ובהתאמה למקרא, הרי שזה תקופת הרעב שבה אפילו שבטי ישראל יורדים מצרימה ולמעשה נמצאים שם תקופה של כ-200 פלוס שנים במצרים. בתקופה הזאת כנראה על כל האזור הזה עוברת שנות בצורת, איזשהו משבר, ואנחנו רואים שכמעט ואין כאן יישובים. המעניין הוא שבתקופת הברזל, תקופת ההתנחלות, בערך 1250 לפני הספירה, מתחילים להגיע לכאן שבטים, עם אחר שמגיע לכאן, מקים המון המון ערים חדשות, בחלקו הגדול מתיישב באותם פילים ומקומות שהיו מיושבים בתקופת הברונזה התיכונה ב'. מי אותו עם? אנחנו, כשאנחנו מחפשים במקורות ההיסטוריים מי העם הזה שבאותו זמן נכנס לארץ ישראל ומתחיל ליישב אותו, אנחנו כמובן מגיעים לעם ישראל, ואז גם מובן למה החזרה לאתרים מיושבים מתקופת הברונזה השנייה. אני תמיד טוען ששבט בני, זאת אומרת שבט אפרים, שבט מנשה, או נקרא להם בני יוסף, שמרו על קשר עם הארץ הזאת ועם נחלתם כאן, נחלה בעיקר באזור שכם וסביבתה, עוד בתקופת השיעבוד במצרים. הם לא היו משובעדים למצרים, מאחר והם היו שושלת מלוכה. אנחנו קוראים בספר דברי הימים על צאצאים של בני יוסף שמגיעים לכאן, ואפילו נקלעים לסכסוך על מראה, כן? כי הרגום אנשי גת הנולדים בארץ, נכון? איזה גת? לא גת שנמצאת בשפלה, אלא גת, אולי גת רימון, שנמצאת באזור הצפוני של נחלת מנשה. ולכן הם היחידים שגם שמות הצאצאים שלהם, עוד במצרים לכאורה, הם על שמות נחלות שיש להם כאן. תרצה, נקרא תרצה, ויש פה עיר בשם תרצה, שאותה מכה לאחר מכן יהושע, מלך תרצה אחד. אותו דבר צלופחד, אותו דבר חפר, חפר. אותה עיר, חפר, שגם אותה מכה יהושע, מלך חפר אחד. זו הסיבה שגם בנות צלופחד הן נזעקות. הרי ברור שבעם ישראל היו עוד משפחות שלהם היו רק בנות. למה רק בנות צלופחד הן נזעקות ומגיעות אל משה רבנו? כי עבורם הנחלה שכביכול תיסוב מהם היא לא איזה משהו עתידי שאליו הם יגיעו כשיגיעו, כמו שאומרים אצלנו היום, שמשיח יבוא, אלא היא משהו שהם יודעים, מכירים. זה משהו שרשום להם בטאב, לכן הם מזדעקים. זו הסיבה גם שמיד בני הזקנים של מנשה באים אחרי הפתרון שנותן הקדוש ברוך הוא, הציווי שנחלתם לא תיסוב, נכון?
נכון? שנחלו את הנחלה שלהם, מיד באים בני משה, מנשה ונזקים, למה תיסוב נחלתנו? אולי הם התחתנו עם מישהו אחר? בקיצור, אנחנו רואים מעורבות רגשית, ממש רגשית של שבט מנשה והנחלה שלו, מאחר ונחלתו היא נחלתם, נחלה מוכרת. ועל כן, כאשר שבט מנשה שב לארץ ישראל, הפעם יחד עם כל העם, מן הסתם הוא מיישב את אותם טילים, ערים שהוא מכיר בתקופת היותו כאן, בתקופת האבות. זה ההסבר שאני נותן לפחות לתופעה. אדם זרטל עדיין לא נתן את ההסברים שלו, והוא טוען שאכן יש לחקור. מהם התופעות שאנחנו רואים שאכן מגיע לכאן עם חדש? אז מעבר לעובדה שבכלל אנחנו מכירים בעולם הארכיאולוגיה את מה שנקרא תופעת בית ארבעת המרחבים, כן? רואים את הברכה של הקדוש ברוך הוא מאוהלים במדבר, כן? אגב, כולם חושבים שעם ישראל במדבר ישב בסוכות, סוכות בסדר, אבל אנחנו רואים אוהלים, כן? אז מאוהל במדבר לבית מפואר, בית ארבעת המרחבים, והתרבות שמגיעה לכאן כוללת שימוש בסוג מסוים של כלי חרס. הכלי חרס האלה הם כלי חרס שמתחילים להיכנס לכאן לראשונה באמת בתקופת ההתנחלות, כאשר מה שמעניין, וזה מוצא אדם זרטל, כאן באזור הזה, איפה שמתחיל ההתפשטות של אותו עם, במקרה הזה עם ישראל, לכיוון צפון ולכיוון מרכז, קבוצת חרסים שנקראת במחקר חרסי אינון. קבוצה הזאת של חרסי אינון, מדובר בקבוצה של א' חרסים שונים מהנמצאים, אלה שנמצאים כאן. החרסים, יש להם הכלים, יש להם צורות שונות ממה שהיה מוכר כאן, מה שנקרא צווארון מדורג וכדומה. ועוד תופעה מיוחדת שמוצאים כאן ועד האזור שמיש, בעיקר בריכוזים באזור כמו שכם ושילו, שזה פחות או יותר הגבול בין שכם לשילו וכל האזור הזה, תביעות מיוחדות שנעשות בכלי, בידיות, מעין שקעים, נקודות כאלה, זאת אומרת תביעות לפני הצריפה. משהו מאוד ייחודי לאזור שמלמד כאן על שימוש של עם מסוים באותו סימון, מה הסימון הזה יכול להיות ולמה הוא נמצא דווקא ליד אזורים כמו שכם או כמו שילו. אנחנו יודעים ששכם היה אזור מקום קדוש, המזבח שהוקם בשכם, וכמובן לאחר מכן המשכן בשילו. אם כן, שני אתרים קדושים, לשם מביאים מן הסתם מנחות, מביאים קורבנות שמביאים אותם בתוך אותם קנקנים, ולכן הריכוז הגבוה, אבל מוצאים אותם בכל אתרי הסביבה מהאזור. מה שמעניין זה שני דברים. א', מוצאים אותם אך ורק או באתרים שהם מתקופת הברונזה התיכונה 2 ותקופת הברזל, או רק בתקופת הברזל. לא מוצאים אותם באתרים שהיו בתקופת הברונזה. זאת אומרת שזה אך ורק כלים שהחלו להגיע לכאן בתקופת הברזל, בתקופת כניסת עם ישראל לארצו. החרסים הללו שהתגלו כאן למטה בחורבה, שתכף נגיע לחיר בית אינון, נושאים עד היום במחקר את השם חרסי אינון. אתן לכם דוגמה לניקוב, איתור, כן? ניקוב בדגמים, אתם רואים, יש כל מיני סוגים של ניקובים, ניקובים בקבוצות מסוימות שמסמנות כנראה את הקנקנים הללו לייעוד מסוים. וזה ייחודי לסביבה ולאזור. פרט מעניין, בחיר בית אינון שבה נבקר עוד מעט, נמצאה תביעה מסוימת בצורה משולשת שהיא נמצאה אך ורק בעוד אתר אחד, והוא בתל ארומה. עכשיו אנחנו יודעים, בתל ארומה ישב אבימלך, לאחר מכן הוא הגיע לטבץ, שאחת הצעות הזיהוי שיותר מקובלת היא בחיר בית אינון, שאליה נגיע. אולי כאשר מגיע אבימלך לשרוף את המגדל גם של טבץ, דקה לפני שהוא חוטף פלח רכב בראש, הוא מספיק לשתות מהמימייה שלו, וזו נשברת, ואנחנו מוצאים את החרס שלה היום, כן? שימו לב לממש, רק חרס מהרומה נמצא כאן בתל אינון. ממצא נוסף אגב שיש על הרכס הזה, הוא חרפושית מצרית מתקופת רמסס, תקופת יציאת מצרים. יכול להיות שבאמת כאשר מגיעים לכאן בני ישראל, יושבים במחנה בגלגל, עמיתים לטיולים כמובן מארגנים את הטיול יום שישי, כי אי אפשר ביום שישי סתם לשבת במחנה, וכשמגיעים לכאן אז אחד המטיילים מאבד חרפושית, אז אפשר להפיץ בפורום או בזה ואנחנו נראה מי איבד. באמת מבחינת האתרים שאנחנו מוצאים כאן, אז אנחנו מוצאים כאן המון אתרים שמוקמים אכן בתקופת הברזל, תקופת ההתנחלות, למשל חיר בית ירזה מתחתנו,
אמרנו שטובס משמרת את השם טבץ, כאשר תייסיר משמר את השם אשר. אמרנו אשר בנחלת מנשה, נכון? אכן, אגב, המסורת המקומית המוסלמית מזהה קבר שייך שם בשם אשר, כאילו אשר נכדו של, בנו של יעקב, אבל בכפר תייסיר עצמו אין ממצאים מאותה תקופה, והמקום הקרוב ביותר שיש ממצאים מאותה תקופה ועיר ראשית גדולה שממשיכה פחות או יותר באותו שטח לאורך התקופות, זאת אומרת אולי נודדת מגבעה לגבעה, זה חירבת ירזה שנמצאת מתחתנו, ולכן מציע אדם זרטל לזהות את חירבת ירזה שמתחתנו עם אשר, או לפחות אם לא עם עיר אשר, אז את האזור והשימור, הנחלה של אשר או משפחות אשר שנמצאות כאן במנשה. אנחנו נתחיל מכאן, נחזור חזרה לכיוון דרך חדשה שנפרצה, נרד לחיר בתינון, נבקר בחיר בתינון, ביקור קצר, ונקיף עם שביל שחלקו עובר על דרך רומית, ונגיע לכיוון חיר בית ירזה. שם נפרט קצת יותר באמת על האזור בתקופה, תקופת בית שני ובתקופה הרומית, ובעזרת השם נסיים את הטיול בזמן. בערך באמצע שנות המאה ה-18, כן, לפני נגרע לזה 200 שנה בערך, קצת פחות, מבקר נוסע בשם ויקטור גרן, שבאמת הולך ומחפש כאן גם את התנ"ך וגם זיהויים של הנוצרים באזור, ומהתיאורים שלו את המקום אנחנו באמת יכולים לקבל מסג ומבט על הארץ הזאת בסך הכל לפני, אומרים בערך 1860, תעשו את החשבון, ואנחנו מבינים שאנחנו אמנם נמצאים לכאורה בליץ כזה, פלופ, עיני דפף בהיסטוריה, ותראו את השינוי, אבל ממש מאוד יפה. ואני אקריא לכם על חירבת ירזה, כי אנחנו משקיפים עליה ולא כשנגיע אליה, אבל ככה הוא מדבר על חירבת ירזה. כן, 4 במאי בשעה 4:50 דקות בבוקר, יצא מוקדם. כיוון שנודע לי מפי אחד השכים של טובס, כי הנחתי מאחוריי אתר חורבות גדול בשם חירבת ירזה. ולכן הוא מגיע ושים לב מה הוא אומר. הוא אומר ככה, חורבות עיר גדולה למדי על רמה מוקפת גיאיות ממזרח להר בזק. חלק גדול של האתר על הפסגה ובמדרון מעובד. ביתרת השטח גדלים עשבים גבוהים וסבכי שיחים. שתי אלות זקנות ונהדרות. כל השטח מכוסה ערב שרידים של חומרי בניין למחביר. אבל הועיל והמחרשה פילחה אותו חזור ופלוח, וכאשר ביקרתי שם היה כולו מכוסה כמה נהדרת, לא יכלתי לקבל מושג על הבליט של שרידי העיר הקדומה. מה שהוא מספר לנו זה שיש פה שרידי מסגד קטן, כמו תקרה ושטוח גג, ואלה מוכיחים שהעיר נחרבה אחרי הכיבוש המוסלמי לדעתו, כן? הוא מוצא בורות מים, מרתפים, מחצבות, וקברים חצובים בסלע שאנחנו נראה אותם, זה אותם מאולוזיאום שאנחנו נגיע אליהם בהמשך. מאיר, כתוב לך באיזה תאריך של השנה הוא היה שם? כן, 4 במאי. איך? 4 למאי. לא מצאתי שם דומה לירזה, ולא דמיון קלוש, לא במקרא, ולא בכתבי יוסף, ולא באונומסטיקון. אף על פי כן, דומני שניכר בשם הזה חותם קדמון בהחלט, ואולי הוא דומה לכינוי של היישוב הזה בפי הכנענים, או בפי ישראל. אז מעניין לראות, יש לנו היום שם יישוב בדואי שיושב, כן? אגב, האתר הזה כמה וכמה פעמים טופל על ידי המינהל האזרחי, אבל הם שוב חוזרים, ולמעשה יש שם יישוב עונתי. כל עוד הם לא פוגעים בעתיקות והם לא הורסים, אז עוד אנשים שחיים בסביבה, מקווה שישמרו באמת ולא יהרסו. לצערי הרב, שוד עתיקות באזור הזה בכלל, הוא אחד המכות שפוגעות חזק בממצאים הארכיאולוגיים בסביבה. נאחל בהצלחה לסגב. מה? נאחל לסגב. ונאחל לסגב בהצלחה שיעזור לנו בטיפול של השוד הארכיאולוגיה הזה. אז אנחנו חוזרים חזרה, זה הזמן הפעם להסתכל דרומה.